מה שאני עומד להגיד עכשיו יחסוך לך שנים של טיפולים יקרים על הרגליים. אחרי שנים של ניסיון בתחום, אני יכול להגיד בוודאות שרוב המטופלות שמגיעות אליי עם רגליים סדוקות עושות אחת משלוש טעויות חמורות. הן קונות קרמים, משתמשות בפצירות או הולכות לפדיקור. אבל כאן בדיוק הבעיה. קרם עובד על אור חי. אבל מה שיש על העקבים זה לא אור חי. זו שכבה עבה של אור מת שהצטברה במשך שנים. והקרם נספג בשכבה המתה הזו ולא מגיע לשום מקום. ופצירות, את בטח כבר יודעת שהן רק מגרות את האור וגורמות לדמויות וכאב. ואם את הולכת לפדיקוריסטית, זה פתרון יעיל. אך את משלמת 200 שקל על כל ביקור כדי שמישהי אחרת תחזיק את המכשיר בשבילך. אבל מה אם הייתי אומר לך שאת יכולה לקבל אלייך הביתה את אותו מכשיר שמשתמשת בו, ובמחיר של פחות מטיפול פדיקור אחד? מה שפדיקוריסטיות משתמשות בו זה לא קרם ולא פצירה. זה מכשיר מקצועי שמסתובב במהירות גבוהה ומסיר את שכבות האור המת בשניות. ועד לא מזמן זה היה זמין רק בקליניקות. אבל היום זה קיים בגרסה ביתית. הוא פשוט מוריד בדיוק את הסדקים והאור היבש בלי לגעת באור הבריא ומבלי שום כאב או גירוי. תראי מה קורה כשהיא שם אותו על העקב. הוא מסיר יובש שהצטבר על האור במשך שנים, וזה לוקח בסך הכל 5 דקות. את יכולה לעשות את זה בספה, מול הטלוויזיה, וליהנות מפדיקור נעים אצלך בבית. ובניגוד לפדיקוריסטיות שאת צריכה לחזור אליה כל חודש, פה את עושה את זה בעצמך, פעם בשבוע, והרגל נשארת חלקה. עכשיו אני יודע שחלק מכן כבר קנו דברים דומים, ואני יודע שהם לא עבדו, כי רוב מה שמוכרים היום זה צעצועים, ואם משהו לא עובד, אין מה לעשות. ולכן אני ממליץ רק על מכשיר אחד בשם וליס. זה מכשיר מוכח קלינית, שפדיקוריסטיות רפואיות משתמשות בו. והוא מגיע עם 60 דיסקיות שיוף סטריליות שמספיקות לשנה שלמה. והחלק הכי חשוב, המכשיר מגיע עם 100 ימי ניסיון, כך שאין סיכון בכלל. אז תנסי אותו, תרגישי איך כל האור היבש יוצא בשנייה שהמכשיר נוגע בכף הרגל שלך. ואם הרגל שלך לא הפכה לחלקה כמו אור עדין של תינוק, את מקבלת את כל הכסף בחזרה, בלי שאלות. כבר מאות מטופלות שלי ניסו אותו ועד היום אף אחת לא רצתה להחזיר. ואני כל יום מקבל מהן הודעות תודה על כמה שהמכשיר עזר להם. אז השארתי לך כאן למטה קישור עם 35% הנחה, משלוחים בחינם לכל הארץ. אבל הם התקינו אותי שנשארו להם רק 50 מכשירים אחרונים במלאי, והמכשיר נמכר כל 10 דקות. אז אם את רואה שזה עדיין זמין, אני ממליץ לך לא לחכות ולרכוש.